מה אתה עושה? יד קשה ואוהבת. איפה את? מה את אומרת לזה? אנחנו אמרנו יד קשה ואוהבת. מה אתה הולך לעשות? ראש המטה הכללי, רב אלוף אביב כוכבי, הרמטכ"ל לשעבר שאול מופז, מפקד זרוע היבשה, אלוף יואל סטריק, מפקד בית הספר לקצינים, אלוף משנה גיא לוי, מפקדי צה"ל בהווה ובעבר, סגל הפיקוד וההדרכה של בה"ד 1, רב נגד יצחק טאיטו, 60 שנה בצה"ל ועוד כוחו במותניו, הרנה, כולנו מצדיעים לך. משפחות יקרות, ובתוכן שר הכלכלה אלי כהן ומשפחתו, שבנם מוסמך היום כקצין, משפחתו של המפקד המהולל, תת-אלוף ארז גרשטיין, זיכרונו לברכה, גיבור ישראל, שבנו גם הוא מוסמך היום כקצין, משפחת חבר הכנסת בן ברק, כל המשפחות. עברתי עכשיו עם הרמטכ"ל דרך השורות, ואני רוצה להגיד לכם ביושר לבב, עשיתם עבודה נפלאה. יש לכם זכות ראשונים בהצלחת הבנים והבנות הצעירים והצעירות הללו, הטובים שבבנינו ובבנותינו, כל הכבוד לכם. אבל היום מעל כולם, הקצינים והקצינות החדשים, פאר כוחות היבשה של צה"ל, זוהי המשמרת שלכם. מהיום תצעדו בראש, תובילו לוחמים בפעילות המבצעית להגנת המדינה. אנחנו בוטחים בכם, אנחנו סומכים עליכם. היום כשמאות מסיימי קורס הקצינים עומדים כאן על מגרש המסדרים, טוב להיזכר מהיכן התחלנו. לפני 100 שנים כמעט ולא היו קצינים בארץ. באותם ימים בכלל לא דיברו על קצין. קראו לזה אופיצר. בארץ הסתובבו הרבה אופיצרים, אבל כולם היו זרים. תחילת טורקים, בהמשך צרפתים ובריטים. ובכל זאת, היה לנו אופיצר עברי אחד שעלה ארצה מרוסיה, יוסף טרומפלדור. טרומפלדור היה גיבור מלחמת רוסיה-יפן. הוא היה מיוזמי הגדודים העבריים בצבא הבריטי. הוא האמין בכוחו של עמנו לעמוד ברשות עצמו ולחולל לעצמו חיי חירות. טרומפלדור שירת בצבא הבריטי, אבל הוא לא נרתע אפילו לרגע להתעמת עם הממונים עליו בצבא זה. הוא יצא נגדם כשהם נהגו בחוסר אנושיות, אפילו באכזריות עם חייליהם. הוא שימש מופת לקצין עברי זקוף קומה שמדרבן את חייליו למצוינות ושבד בבד נקט כלפיהם יחס אבהי. הרמטכ"ל ואני עברנו עכשיו עם מפקדות ומפקדים שהולכים לקבל טירונים ואמרנו להם, תנהגו בהם ביד קשה ואוהבת, ואנחנו בטוחים שכך תעשו. מאז ימי טרומפלדור התפתחה בתנופה הציונות הלוחמת. בגדודים העבריים, במחתרות, בצה"ל, קמו לנו לוחמים מעולים, קמו לנו מפקדים מעולים. איזה הבדל תהומי. מעם חסר ריבונות, חלש, נרדף, הפכנו לעם מלוכד, חזק, מושרש במולדתנו. כל דור מדורות התקומה ידע שעל כתפיו מונח ביטחון ישראל. כל דור בתורו העמיד מפקדים שמוליכים גייסות למערכה,
מול מבקשי נפשנו. לפני 50 שנה הוקם הבסיס הזה בלב הנגב. הנגב היה אז כמעט כולו שומם, וכל כך הרבה דברים השתנו מאז. היום אנחנו מנגישים את הנגב בכבישים, ברכבות, אנחנו מורידים את צהל דרומה, בנינו את עיר הבדים לתלפיות, אנחנו הופכים את באר שבע למטרופולין. אפילו על שפת מכתש רמון, לא רחוק מפה, יש בתי מלון, כמו פה, בבד אחד, הבדל קטן. אבל אני גאה בכל מה שאנחנו עושים יחד למען הנגב. אני גאה בכל השינויים. ועם זאת, יש דברים שאינם משתנים, וטוב שאינם משתנים. מבני הבטון הללו של בד אחד ספוגים אותם ערכי מנהיגות, אחריות, יוזמה, חתרה ליעד, דבקות במטרה, מופת לחיילים, שאיפת ניצחון. הייתה לי הזכות להיות סוער באחד הקורסים הראשונים שנערכו פה ב-1969. טעיתו, אגב, היה כאן לפניי. אני זוכר אותו היטב. הגעתי לכאן בהשפעת אחי יוני, זיכרונו לברכה. תמונתו של יוני, שמוצגת כאן בבניין המפקדה, תמיד מרגשת אותי. בתמונה נראה הרמטכ"ל יצחק רבין, זיכרונו לברכה, כשהוא עונד ליוני, החניך המצטיין הפלוגתי, את סיכת הממ"מ. בהמשך לשירותי בסיירת מטכ"ל, עברתי בבה"ד 1 אימונים מקיפים, אימונים נמרצים, אבל בעיקר הפנמתי שכקצין החיילים נושאים את עיניהם אליי. הם מבקשים לתת בי אמון. הם רוצים לדעת שאם נידרש לפעולה, אני אהיה שם בשבילם כפי שהם יהיו שם בשבילי. ואני מבקש לספר לכם, כי זה קרה רק לפני כמה ימים, שהייתה לי חוויה מיוחדת במינה, במלאת 50 שנה לתחילת שירותי כמפקד צוות בסיירת מטכ"ל, נפגשתי עם החיילים ששירתו תחתיי. התכנסנו בכוכב הרוחות, המבצר הצלבני שמשקיף על בקעת הירדן. העלינו זיכרונות, חלקנו סיפורים, דיברנו על 120 הקילומטרים שצעדנו מפאתי עפולה עד פאתי פתח תקווה. במפגש החזרתי שני עקרונות מרכזיים שהנחו אותי כקצין, כמפקד צוות. העיקרון האחד, ביצוע המשימה, והעיקרון השני, החזרת פקודיי בשלום הביתה. שני היעדים הללו אינם תמיד בשליטתנו, והם יכולים גם להתנגש זה בזה. משימה מורכבת היא קשה לביצוע, ומעצם טבעה היא כרוכה בסיכון חיי אדם. ברוך השם, הצלחתי לשמור על החיילים שלי, ובמקביל, יחד איתם הצלחנו לבצע משימות מורכבות, אפילו מורכבות מאוד. אבל אני מבקש שתפנימו היום את האתגר הכפול והפשוט הזה. הוא תמיד צריך להיות לנגד עיניכם. דבקות בביצוע המשימה תוך דאגה לשלום החיילים. אגב, אם רוחות, אוסיף שסמוך לו התגורר הלוחם האגדי מאיר ציון, זיכרונו לברכה. הכרתי אותו ביחידה כשבא להכשיר את הצוות שלי לקראת מבצע מורכב מעבר לקווי האויב. ראיתי לאחרונה את הנחייתך, הרמטכ"ל, לקצינים הבכירים, הנחיה שאני מאוד מזדהה איתה, לקרוא ספרים שמעשירים את הידע המקצועי, ספרא וסייפא. אז ברשותך, אני מעביר משימת קריאה גם לקצינים ולקצינות החדשים. אני ממליץ לכם לקרוא את הספר החדש על מאיר הר ציון שכתב משה גבעתי. למאיר הר ציון הייתה תרומה ייחודית להשחזת היכולת של יחידות השדה, שהוליד צבא יבשה איכותי, מרתיע, מכריע. אנחנו נמצאים בעידן של שילוביות. מנחה אותנו יעד ברור של התעצמות בכל מרכיבי הכוח: אוויר, ים, מודיעין, סייבר, וכמובן יבשה. מאז ומתמיד, בכל צבא, התמרון היבשתי הוא אבן יסוד במאזן העוצמה. יש כמובן חשיבות
לפעולה המתוימת עם יתר הזרועות יש חשיבות כבירה לטכנולוגיה המסייעת, אבל מיומנות התמרון, ההתייצבות הנחרצת בהגנה והפעלת כוח המחץ בהתקפה הן המפתח להכרעת האויב. זוהי תורה צבאית שהיא חיונית בכל זמן, ובייחוד במזרח התיכון הנוכחי. המרחב סביבנו סוער וגואש. האיומים צצים בכל פינה, בסוריה, בלבנון, ברצועת עזה, כמו גם בעיראק, בתימן וישירות באיראן. איפה לא? כוחות איראניים ופרו-איראניים פועלים להתחמש בלא הפוגה. אנחנו ערוכים לאיומים, ולא נהסס להנחית מהלומה קשה על מי שינסה לפגוע בנו. רף התעוזה של איראן באזור עולה, והוא מתגבר עוד יותר נוכח היעדר תגובה. אבל ישראל לא תגיש את הלחי השנייה. מי שפניו לתוקפנות יענה במלוא התקיפות ויספוג מחיר כבד. קצינות וקצינים יקרים, רוח גדולה של אהבת הארץ מפעמת בכם. אחדות עמוקה קושרת ביניכם. צעירות וצעירים, יהודים ולא יהודים, חילונים ודתיים, ילידי הארץ וילידי חוץ, מאתיופיה, מרוסיה, מארצות אחרות, חיילים בודדים, אתם לא בודדים, כולנו משפחה אחת, משפחה שלכם. אנחנו זקוקים לאחדות הזאת בצה"ל, אנחנו זקוקים לאחדות הזאת מחוץ לצה"ל, אנחנו זקוקים לאחדות במדינה ובעם. וכשהוקרת העם מלווה אתכם, קחו עמכם את הפסוק שחקוק פה על הקיר, ממני תראו וכן תעשו. ארבעה המילים הללו של גדעון הם צו השליחות של מפקדי ישראל לדורותיהם. אתם תבטיחו שהמורשת הזאת תוסיף להיחתם בעוז, באמונה ובהמון המון גאווה. עלו והצליחו. תודה לראש ממשלת ישראל ושר הביטחון מר בנימין נתניהו. מסדר יעבור לדום. מסדר, דום. תודה רבה לכם. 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 תודה רבה לכ